שלום לכם חיילים וחיילות יקרים ויקרות. אנחנו תלמידי בית ספר מרום, גני תקווה, ואנחנו רוצים לומר לכם משהו חשוב מהלב. אנחנו ילדים של המדינה שאתם שומרים עליה ורצינו להגיד תודה. אנחנו לא מכירים אתכם אישית, אבל אתם בלב שלנו כל יום. אתם שומרים עלינו, על המשפחה שלנו ועל המדינה שלנו. אנחנו יודעים שזה לא קל, אתם נלחמים בחודשים וממשיכים להילחם בחוזקה ובאמת. תודה שאתם שם בשבילנו, יום ולילה, בקור ובחום, בסיכון ובאחריות. תודה על הסבלנות, על הכוח והתקווה והמאמץ, להחזיר את החטופים, לשמור על הגבולות ולעשות טוב. בזכותכם אנחנו יכולים ללכת לבית הספר, לשחק, לצחוק ולהרגיש בטוחים. אנחנו מבטיחים להיות דור שימשיך את הדרך שלכם של אהבת הארץ והאחדות. אתם גיבורים אמיתיים ואנחנו מתפללים לשלומכם כל הזמן. אנחנו יודעים שהאור יחזור בזכותכם. כל מכתב קטן, כל סרטון כזה, זה הדרך שלנו לחבק אתכם מרחוק. אל תשכחו, אתם לא לבד, עם שלם עומד מאחורי. מחכים לכם בבית, תחזרו בשלום. תודה שאתם הכוח שלנו, אנחנו מאחוריכם תמיד. תודה רבה מבית ספר מרום.